ניצחנו במלחמה. תוציאו מדליות מארגזי המתים. ניצחנו במלחמה, אמרה הרגל הכרותה לרגל הכרושה, העין הבואה לעין הריקה. גם הגנרל יעלום רוצה אלבום ניצחון. ניצחנו במלחמה, אמרה תרנגולת מלוקת ראש בסיבוב אחרון בחצר המטרה. ניצחנו במלחמה, אמרה תינוקת לעטיני אמה המתה. ניצחת במלחמה, אמרה אינפוזיה לזונדה וטפטפה. ניצחנו במלחמה, אמרו פיסות הבשר על הענפים לאנשי זקה. ניצחנו במלחמה, אמרו ממה שנשאר בכיסא הגלגלים. קביים שמחו גפיים, גדמים שפרטו רקביהם על נבלי האשליה. אלבומי סירחון, נוצחנו.